מובא במדרש שבשעה שעם ישראל יצאו ממצרים, המלחמה הראשונה שהייתה להם אחרי שהם חצו את ים סוף, זה הייתה מלחמת עמלק. אבל אומר המדרש שעל עם ישראל היו עננים, שבעה ענני הכבוד שמרו עליהם, ואף אחד לא יכול להיכנס לתוך ענני הכבוד. מה יכלו לעשות העמלקים כנגד עם ישראל? אומר המדרש, עמדו מחוץ לעננים והשמיעו קולות מפחידים. עמלק ידעו, עמלק הם בחינת חכמים הם על הערה. הם ידעו שעל ידי שהם מכניסים את עם ישראל לפחדים, על ידי זה הם יכולים להתגבר ולהיכנס לתוך העננים. פירוש הדבר שיש פה לימוד גדול מאוד. האויב רוצה להפחיד אותנו. רוצים להפחיד אותנו, רוצים להכניס אותנו לחרדות, ליראות, פחדים. אנחנו צריכים, כנגד זה, צריך לדעת, כמו שיש מלחמה גשמית של כדורים, של אש, פצצות, טילים, כיפת הברזל, יש מלחמה גם רוחנית. המלחמה הרוחנית היא שהיצר הרע, כוחות הרע שבעולם, רוצים להכניס את עם ישראל לחרדות. ככל שהם מצליחים להכניס אותנו לחרדות, הם מקבלים זכות במלחמה שלהם כנגדנו. ככל שאנחנו זוכים להתחזק באמונה וביטחון, על ידי זה אנחנו בעצם ממשיכים את השמירה של השבעה עננים. אם נתבונה, נראה, יש את שבעת העננים. מה לעשות? תוקף אותנו פחדים, שומעים אזעקות, שומעים התפוצצויות של טילים. מה נעשה כנגד זה? להגיד תיקון הכללי, ואם אפשר לרקוד. אפשר לקחת את המשפחה, חברים, בעבודה, בכולל, שומעים עכשיו יריות, שומעים טילים, שומעים מזקות, אם נמצאים בחדר המוגן, מה עושים בחדר המוגן? לרקוד, לרקוד בחדרים, במרחבים המוגנים. והעבודה הזאת היא מבטלת את כוח האויב. ככל שעם ישראל יותר זוכה להתחזק באמונה ובשמחה, ובמלחמה כנגד החרדות, אנחנו מבטלים את הכוח של עמלק. נדע שבכל האויבים שלנו בהכרח מעובר בתוכם. יש בתוכם ניצוצות של עמלקים שרק רוצים להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. על ידי הביטחון והאמונה, אנחנו בעצם ממשיכים עלינו שבעה ענני הכבוד ששום דבר לא יקרה לנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.